נפש. את הארטיק? כן. תביא גם לי. מה? אני גם רוצה. גם רוצה, אבל... אני אוכל גדול. אבל לבד יש לי גדולים מהארטיק. אבל אני גדול. אבל לבד יש לי גדולים מהארטיק. מתי תביא לי? מחר? כן. טוב. לך שמה? מה? בוא נצחק כדורגל. אבל מחר. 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 החנות סגור עכשיו. מה? החנות סגור. מה? החנות סגור. אמא, את בן גם ארטיק סגור. כן, ארטיק אדום. מה? אדום. אדום. כן, או צהוב. צהוב.